דוד. אני מתכבדת להזמין את נחי ברוט, מייסד ומנכ"ל חברת KVS קיימות ושפע, המתמחה בייעוץ סביבתי ואקלימי, מדידה, הפחתה וקיבוע פחמן. נחי ידבר על החשיבות האסטרטגית של מדידת פחמן ואופן המדידה. נחי, בבקשה. אהלן, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה בכלל שאתם מעלים את הנושא הזה על סדר היום. קריטי, קריטי, קריטי. אני אנסה להסביר את החשיבות האסטרטגית של המדידה של הפחמן, רק אני בודא שאנחנו בכיוון נכון, דקה על מי זה KVS. מה זה KVS? אנחנו מומחים למדידה, הפחתה וקיבוע של CO2. ואנחנו חברה מאופסת פחמן משנת 2020, זאת אומרת שגם הנסיבה שלי לפה חושבה בסוף שנה, אנחנו נתקזז ונאפס את הפחמן של כל דבר, לא רק שלי, של כל מי שנמצא פה. וכמובן של מכלול 1, 2 ו-3. עכשיו דיברו על זה הרבה, דיברו על מדידה הרבה, דיברו על הנושאים האלה, העלו את זה, אני רק אמחיש בצורה מאוד מאוד פשוטה מה ההבדל בין סקופ 1, 2 ו-3. צריך להגיד, כל המכלולים זה תביעת הרגל של הארגון, שמשויכת לארגון, רק עם הסתכלות אחרת. סקופ אחד, אני שורף את הגז שיש לי פה ומכניס אותו לאטמוספירה, את ה-CO2 לאטמוספירה. סקופ 2, זה חברת החשמל שמספקת לי את הנורות פה, הם עומדים איפשהו פה בחדרה והם שורפים, וזה סקופ 2 שלי. וסקופ 3 שלי זה בעצם כל שרשרת ההספקה, בין אם זה במעלה הזרם, בין אם מורד הזרם, הלקוחות שלי, סליחה, הספקים שלי עושים את זה. סך כל תביעת הרגל מרכיבה את בעצם תביעת הרגל שלי, סקופ 1, 2, 3. עכשיו, למה זה כל כך מעניין? בואו נדבר רגע על תעשיית הבנייה. סליחה, צד שני. עזר לי מאוד כל הנושאים, כל החבר'ה שדיברו היום, בגלל שלא יודע אם שמתם לב, כמעט כולם דיברו במונחים מספריים מבוססי מדע, שזה הבסיס המהותי להתקדם, כן? למה העולם יודע שסקטור הבנייה הוא כל כך משמעותי? כי הוא מדד. אולי לא מדד עדיין מספיק טוב, אבל מדד. אז בואו נסתכל רגע על שתי דברים קטנים במכלול 3, חמודים כאלה. לא יודע מה, לקנות משהו, אולי זה לוגו של אני עושה שופינג בקניון, או use of sold product. זה יכול להיראות משהו מאוד חמוד כזה, זה יכול להיראות ככה. כן, אני מדבר בסשן הזה, אגב, בעיקר ליזמים, כן, לסקטור, לחבר'ה היזמים בפרויקט הזה, והסתכלות מבט שלהם. אז זה סקופ, זה חלק מסקופ 3 של היזמים, או זה יכול לראות ככה. דיברו על 38%, 42%, הכל שאלה של מה מכניסים, דיברנו על זה שיש פער במדידה. אז לפי הנתונים שאני מציג, זה כמעט 50% מתביעת הרגל העולמית, וזה ממש סקופ 3 של חברות בנייה. אז אם נסתכל על הטרנד העולמי להפחתת פליטות, ואולי אפילו אם נסתכל על מה שקורה פה בישראל, מקווה שאני לא מסתיר, בגדול אנחנו נמצאים פה, אנחנו צריכים להגיע לפה, ויש נתווכח על כמה אחוז קיבוע פחמן אנחנו נצטרך, 10%, פה בישראל אגב, זה שבנט עלה בקופ 26 ואמר נט זירו, בעצם מתכוון 30% הפחתה עד 2030, 90% הפחתה עד שנת 2050 עם 10% קיבוע פחמן, בסדר? זה העניין. אז בואו נסתכל רגע על הסקופ 3 שלנו, רגע של תעשיית הבנייה. בואו נסתכל על זה. אמרנו, לא משנה, אגב זה לא משנה אם זה 38, 42 או 60, זה חתיכת הוטספוט, אוקיי? ברמה עולמית. בואו נסתכל על זה רגע. אני רוצה לנבא, אוקיי? אם אנחנו צריכים להגיע לאפס פליטות עד 2050, מה-Operational Use אנחנו נגיע ל-100% הפחתה. אנחנו נשיג 100% הפחתה ב-Operational Use. באשר ל-Embodied Carbon, שזה משהו הרבה יותר קשה להפחית, כי איך אנחנו בונים בניין בבטון, כן? זה חלק מהדיון המאוד מאוד מהותי פה. אני צופה שאנחנו נצטרך להפחית בסביבות 80% מהפליטות, ו-20% בסקטור הזה יצטרך לצאת מהאטמוספירה בעזרת קיבוע פחמן. אז כמו שאתם רואים, סקופ 3, כן, כאילו, סליחה, התוכנית הלאומית או של המדינה או של העולם עובר ישירות דרך סקופ 3 של מזמיני הבניינים, כן, של רוכשי הבניינים, יזמי הבניינים.
ואני מציע איזושהי הסתכלות, ככה שאפשר לצאת מפה עם איזושהי הסתכלות. אני אוהב לראות את זה כתחרות. יש לנו תחרות בין החבר'ה שהם הרגולטורים, שלהם יש כלים של רגולציה, פוליסי, דיברו על מס פחמן, דיברו על התקן לבנייה ירוקה, כן בחוק, לא בחוק, מתי יבוא מס פחמן, כן מס גבולות, אלה הכלים שיש טופ דאון. אחרי זה יש את הכלים של התעשייה. התעשייה יודעת לחקור ויודעת לייצר חדשנות. בגדול, אם הממשלה מובילה את הדרך, אם היא מנצחת או מובילה את הדרך, זה אומר כואב לנו יותר בכיס. מה זה אומר שהיא מובילה את הדרך? זה אומר שככל הנראה, עלות המס, כאילו לא עשינו כלום, ועלות המס הולכת וגדלה וגדלה, כן, דיברו על זה פה היום בצורה אקספוננציאלית, והכלים שהם יצטרכו לבלום עד 2050 יהיו גדולים יותר. לעומת זאת, אם התעשייה תוביל את התהליך, זה ככל הנראה, כן, אני לא כלכלן, אבל ככל הנראה זה יהיה זול יותר. שכחתי לציין משהו, 2050 זה עוד 25 שנה. 25 שנה, תקן לבנייה ירוקה קיים פחות מ-20 שנה, יש לנו עוד 25 שנה, אלי, כנראה הילדים שלך יצטרכו לקחת את טרמוקיר ולהביא אותה לאפס, כן? זה טווח הזמן, 25 שנה. להוריד 90% בסקטור הבנייה או 90% בעולם זה אתגר מטורף. מה אנחנו כן נראה קורה ואנחנו כבר רואים את זה וכל ההרצאות שהובילו עד היום, שהיו עד היום, היום, סליחה, דיברו בדיוק על שרשרת הספקה ירוקה. היזם עשה סקופ 3. הוא הבין, וואי, איזה ברוך אלוהים, אני 40%, 50% מתביעת הרגל העולמית, פה בישראל סיכוי טוב גבוה יותר, אפיינתי בצורה מדויקת מאיפה זה מגיע, ואני בעצם מתחיל איזשהו שרשרת בקשות ירוקה. המתכנן, כדי לספק את דרישות היזם, יצטרך א', לתכנן מבנה דל פחמן, גם טיפולי וגם מבחינת גלום, וגם יצטרך להיות בעצמו איזשהו מאופס פחמן, לתת שירותים מאופסי פחמן, למרות ש... זה יותר חמוד מבאמת משמעותי. הקבלן או יעבור תהליך של איך הוא מפתח שיטות בנייה דלת פחמן, איך הוא משנה את השיטה, איך הוא בוחר את החומרים, מה הוא יכול לעשות, איך הוא יכול לקצר את משך זמן הבנייה, כדי בעצם לתת ליזם את מה שהוא צריך, והיצרן גם יעשה LCA למוצרים שלו בעיקר, ויראה איך הוא עושה דרייב דאון משמעותי בתביעת הרגל שלו. ככה נגיע למבנה דל פחמן, עד מאופס פחמן, וזה מה שאנחנו נראה בשוק. איפה הממשלה והדייר? אז בלונדון אנחנו הבנו איפה הדייר ואיפה הממשלה, פה בישראל זה עדיין לא ברור מי יוביל את התהליכים וכולי, כן רואים מבחינת התקן לבנייה ירוקה שהממשלה מגיעה מלמעלה, יש תוכניות כאלה, אבל מצד שני, הרבה הרבה הובלה של התעשייה קורית גם בארץ, ואיפה הדייר יהיה, אלוהים יודע. אני לא יודע, יש לנו מלחמות, דברים אולי קצת יותר חשובים, אז אני לא יודע איפה הם, איזה תפקיד הם ייקחו, אבל הם בטח לוקחים חלק בתהליך הזה. אז לסיכום, דבר ראשון, הסקופ 3 של היזמים, כן, או ליזמים, קבלנים, יצרנים בסקטור הבנייה, הוא מעל 40% מתביעת הרגל העולמית. ההפחתה, כל תוכנית הפחתה עוברת דרך הכיס, אוקיי? דרך הכיס של היזם, כל רגולציה שלא תקרה משפיעה עליו, יש לו רשימת רכש אדירה. יש לנו 25 שנה, זה מעט מאוד זמן, אמנם אני לא בכדור הארץ, אז זה הרבה יותר מזה, אבל במונחים של תעשייה ואנרגיה זה מעט מאוד זמן, ואם התעשייה תוביל את הדרך, יהיה לנו הרבה יותר קל, הרבה הרבה יותר קל. אז אני מזמין אותנו מהכנס המדהים הזה, באמת, כנס מדהים, אני מזמין את היזמים הראשונים, שיזמינו בניין מאופס פחמן או דירה מאופסת פחמן, או שיהיה לנו מתכננים שישפו לזה, וזהו, תודה רבה.